דבר ראשון, אני רוצה באמת להודות לוועידה על ההזדמנות להציג את, את ההישגים ואת הממצאים של המכס בתחום של המאבק בכל החומרים הללו. שמי דני עזרא, אני אחראי על מדור הסמים במכס מרכז. יחידת סמים, מאי, אנחנו ברמת העיקרון אחראים על כל נושא של חשיפת הברחות, באשר הם סיגריות, סמים, כספים. אוכפים את כל נושא החקיקה של חוקיות היבוא בישראל, כלומר אנחנו שומר הסף של כלל משרדי ממשלה עם כל החקיקה בהתאם. עורפים פטורים ומנהלים חקירות בהתאם לנושא שמדובר. אנחנו פרוסים במספר אתרים ברחבי הארץ, כמובן בנקודות הכניסה למדינת ישראל, בראש ובראשונה נתב"ג, המעברים היבשתיים שהוזכרו פה לדרוני, וכן בנמלים הימיים, אשדוד, חיפה, אילת, וכמובן מכס מרכז, ונתב"ג אמרתי שם. בעולם הסמים, שהוא רוב העולם התוכן שלנו, אנחנו מתעסקים עם מספר סמים מרכזיים שנחשפים מדי שנה, קוקאין, MDMA, שזה החומר פעיל של האקסטזי, מטאמפיטמין שהוזכר פה על ידי קודמיי, סם בעלייה, כמויות ענק נכנסות למדינת ישראל, קנאביס ותוצריו, וכמובן הסמים המוצבים, שהם באמת צררה. אכיפת התחום הפרמצפטי. אין ספק שאנחנו בחזית העשייה, אנחנו רואים הרבה תנועה של סחורות שנכנסות למדינת ישראל, בכל מגוון הערוצים. רוב היבוא שאנחנו נתקלים בו זה משלוחי דואר ובלדרות בינלאומית, ואנחנו מתעסקים גם כן בנושא הימי כמובן, והדבר הזה בא לידי ביטוי בעיקר בהברחה של מכולות ומסליחה של תרופות במכולות וכל מיני חומרים אסורים אחרים. אנחנו נתקלים לצערנו גם כן בתרופות בפולס מדיסנט כאלה של איידס וסרטן. כמובן כל המקרים הללו מדווחים ישירות לאגף הרוקחות ואנחנו בקשר תמידי איתם. המכס משתמש במגוון אמצעים כדי לגלות וליירט משלוחים חשודים, בכללם מודיעין, טכנולוגיות של שיקוף, כלבנים, מערכות עירות ממוחשבות, שזה עולם תוכן בפני עצמו. המכס משקיע המון משאבים בתחום הממוחשב על מנת להגיע לעירות ממוחשב של משלוחים. רק לסבר את האוזן, דואר מדובר בערך בין 30 ל-70 מיליון פריטי דואר שנכנסים מדי שנה למדינת ישראל. בלדרות גם כן כמה מיליונים. את כל הדברים האלה רק מערכות ממוחשבות יכולות לנטר. ומכאן ההשקעה של המכס לפחות בתחום. כמובן אנחנו מבצעים שטאפ עם המחלקה של רוני ומנסים לקדם כמה שיותר את נושא הנישה. השטאפ עצמו מתאפיין במספר מישורים, הגברת מודעות, שזה נושא בפני עצמו, מודיעין, חוות דעת מקצועיות, אנליזות, פעילות מבצעית בשטח שהוזכרה פה, שילוב של סמכויות חקירה, שזה אלמנט חשוב, כי לא תמיד ניתן לתקוף את הנושא בבעיה המהותית שלו, קרי יצור או יבוא, צריך להסתכל על כל האספקטים הרחבים ולנצל כמה שיותר סמכויות, גם אם זה מס הכנסה, אי דיווח וכן הלאה. אכיפה כלכלית,
כמו שאמרתי והזכרתי, גם מע"מ, ברמת העיקרון, כל מי שמייצר רווח או סוחר, חייב להיות רשום כנישום וכעוסק, ולשלם את מיסיו בטן. מה שאנחנו בעיקר מצליחים לגלות בכל המערכות והשיתוף הפעולה, זה חשיפת יחידים וכנופיות שמאורגנות ומתמחות באמת בתחום התרופתי. הדגש הוא מן הסתם בדברים הבונטונים, שזה תרופות הרזיה, סטרואידים אנבוליים ותרופות להגברת ההון הגברי. נושא מאוד מתפתח כרגע זה נושא הדרופ שיפינג, שזה אומר, אם תרצו, זה מין האב ישראלי שמזמין סחורות בהודו לצורך העניין, ומעביר אותם ישירות לארצות הברית לצרכנים בארצות הברית. גם על ההתארגנויות האלה אנחנו שמים דגש. בשוטף אנחנו חושפים מאות משלוחים של סטרואידים וכל התרופות שמצוינות פה במצגת. והבעיה המרכזית באמת כרגע שאנחנו מתמודדים מולה זה תרופות הרזיה, שזה אומר גם התרופה עצמה וגם תוספי מזון. תוספי מזון כמעט ולא נבדקים, לא מפוקחים, וחבל שכך המצב. כמובן, סטרואידים אנבוליים. סטרואידים אנבוליים באים באלפים, בליסטרים, קופסאות, אריזות וכן הלאה. באים בתצורה של אבקות, בעיקר מסין והונג קונג. אלה ומותממים במוצרים כמו שאתם רואים. מוצרי מזון, בבושקות, כל אלמנט נפחי באשר הוא, הדברים האלה מוסלקים, ואנחנו מצליחים לשים את היד עליהם. זה דוגמה של תפיסה של מכס אשדוד בחשיפה של מחולה, של ויאגרה, סיאליס, כל מיני כאלה, שהוסלקו בתוך ריהוט וקדים וכל מיני דברים לבית. במקרה הזה היבואן היה מהרשות הפלסטינית, אבל זה נסע גם לתחום ארץ ישראל. נתיבי הסחר, ציין פה ברק לפניי ולקח לי חלק מהדברים, אבל זה בסדר גמור, חברים, אני אתן לו מכות אחר כך. שכך, למעשה מי שפועל בתחום, אלה חברות מאורגנות מאוד, הם יודעים לנצל את מגוון הפלטפורמות שקיימים כיום לסחר הלגיטימי, שזה אומר אמצעי הובלה, אמצעי תשלום, הפצה. כל הדברים האלה מנוצלים על ידי אותם גורמים. והם משתמשים ורוכבים לנושא בחוסר רגולציה שיש בתחום, בכל תחום בפני עצמו. מדינות הייצור מאפשרות ייצור של חומרים כללו ללא פיקוח, פלטפורמות מכירה באינטרנט שזה עולם חופשי למעשה, לא ריד אתר שמוכר דברים כאלה, זה קשה מאוד. ומנגנוני העברת כספים, אני חושב שכל אחד מאיתנו השתמש אי פעם, מאני גרם, ווסטרן יוניון. ופלטפורמות לוגיסטיות, שזה דואר ובלדרות בעיקר. מדינות ייצור, ברק הזכיר, תאילנד, איראן, בולגריה, שהיא באמת ארץ מקור מאוד מתקדמת, לנושא המוצרים המוגמרים. כאן יש הפרדה בין אבקות ושמנים לבין מוצרים מוגמרים. אז אותם אבקות מגיעות בעיקר מהונג קונג וסין, כמו שהזכרתי, ומוצרים מוגמרים מגיעים מבולגריה. פלטפורמת מכירה, שרתים שממוקמים בארצות הברית, בבריטניה, אפילו בישראל, הרשימה טובה פה, ופלטפורמות לוגיסטיות, סליחה, של משלוחי דואר מהיר, EMS, שזה בעצם גם סוג של בלדרות, ו... שימוש במחולות בפן הימי. היבואנים מתחלקים לשלוש קטגוריות. יבוא אישי, זה בעיקר לאנשים שמביאים את הבקבוקון הבודד. יבוא של כמויות בינוניות, אלה כל מיני מדריכי כושר כאילו,
שמוכרים את זה מתחת למדף אצלם בעסקים, ויבואנים שמתמחים בייצור, ביבוא ובהפצה בישראל. עיקר הדגש שאנחנו נותנים כרגע זה לעניין היצרנים. אנחנו מנסים לירט את אותם גורמים שמביאים לישראל סחורות תמימות, אבל בעצם מבריחים את אותם חומרים. מה שעושה גם רשות המיסים, מנסה לשלב את הסמכות של, הזכרת את זה מקודם, של הנושא של איסור, חוק איסור להלבנת הון, בעיקר בתחום של מס הכנסה כרגע. זה אומר שכל אדם שמרוויח צריך לדווח, לא משנה מה מקור, מקור הרווח, ולמעשה אנחנו רוכבים על הנושא הזה של העלמת הכנסות. לצערנו החוק הפלילי עדיין לוקה, ועדיין אין ענישה מספקת לעוסקים בתחום. מה כן ניתן לעשות? אלה המלצות. הכנסה של הקבוצות של החומרים הללו, אני יודע שמשיחות שיש לי עם הגורמים המקצועיים, שלא ניתן להכניס את כל, את כל החומרים האלה לפקודות סמים למיניהם, ויש פה בעיות, קודאין וכן הלאה, אבל לדעתי כן כדאי לשים דגש ולהכניס אותם לפחות חלקם לפקודת הסמים המסוכנים. הכללת יבוא, ייצור והפצה כעברות מקור לחוק איסור הלבנת הון, שזה ייתן אפשרות מאבק רצינית מאוד. הרחבת סמכויות חקירה מעבר לעבירות המהותיות. הכשרת כלבנים או כלבי ערכה שידעו לזהות החומרים הללו ביבוא. מנגנוני העברת מידע אפקטיביים יותר. הקמת גוף תיאום ארצי באשר הוא שיודע ידע להפעיל את כלל את כלל הסמכויות שנמצאים בכל משרדי הממשלה, זה יכול להיות אפילו פיקוח עירוני לצורך העניין, וכמובן הגברת מודעות, והחינוך, זה הנקודה העיקרית לדעתי, חינוך מונע של כל נושא תופעת הסימום בספורט. תודה רבה.